Mi Quindi, pensi subito con la. Ashley. No, che ne sono Della quelli? Io parte ho della un guerra civile. paese Veloce che perché. ho un paese che ho זה כאילו, ככה מצליח להוכיח את זה, אבל עוזי אמר, צריך להבין איפה הדבר הזה מחזיק מים, כאילו, אני פשוט למה יש חישבתי בו ואני גם שוב בשר. הבנתי את התשובה של האחרים. הוא חישב. אז הוא עוד אתגר אותך? כן. אוקיי. אז בוא נתחיל. אוקיי. עסקינן היום? צום? פחד. אמרו לכם מה החומר הנכון? לא. אמרו לכם מה להפגיש משהו? ומה שאלה להתמקד? אנשים שהם נוכחים בארצות. שאלו משהו פשוט ולא חשוב. אוקיי, רוצים למצוא נקודת פיצול לפונקציה f של x1 עד xn. אוקיי, תאפשר נתונים לנו פילוצים. חוברת של עטה, עמוד 179. טוב. זה לא חוברת שלנו, שאלה. לאן אתה? בשם מה? המשפחה שלי. מה? איך? לאן אתה? אתה? כן, אפשר. עטיה? עטיה. בסדר. אתה רוצה אוקיי. אחד. רגע, בעצם זה כן, אוקיי. מה? עכשיו אנחנו מתחילים להוסיף עוד משתנים, לא? כן. אז טוב. זה כמו שאמרנו, האילוץ של מקסימום בתוך המשולש, זה היה להיות מעל מתחת בין הישרים. כל הזמן, אם אתה זוכר את התרגיל עם המשולש שעשינו. שלא שמע. כן, נדמה לי. נעבור על זה עוד פעם. אז נגדיר מה שנקרא הלנצ'יאן. הלנצ'יאן הוא... אנרגיה פוטנציאלית, קל. אתה מבין? לגרנג'יאן. אני עובר, אני עושה את הכיסא שלנו עכשיו. פינה. כל השניים בכיתה הזו, קצת שקט. תנו לי להתרכז היום. עוד יום אחרון. מצפיח יש לנו עוגה בסוף לאכול גם כן. נכון. זה שווה לסכום של למדות. I. איך אבל גרנג'יאן? I שווה 1 עד M. בגודל של מספר האילוצים. איי ועוד עקרון הפעולה המינימלית. הפונקציה הזאת תקרא ללנגרנצ'יאן, תחפש את הקיצון של הלנגרנצ'יאן בשיטה שאנו מכירים. זאת אומרת, נעשה השוואה של גרדיאנט של הלנגרנצ'יאן ב-0. אוקיי. אוקיי, דוגמה. נניח מחית גלילית. אנחנו רוצים למצוא את שטח פני הפנים המינימלי האפשרי למחית כזאת. יש לנו מחית עם נפח V, רוצים עם הנפח עצמו V למצוא את המינימום. אוקיי. יש לנו כאן אחד בתחתון בהיקף, זה השטח פנים, כן? אוקיי, אז A יהיה קשור ב-R בגובה H, שזה R הרדיוס ו-H גובה, יהיה שווה ל-2 by R בריבוע זה פירות, ועוד 2 by R H, שזה הגליל החיצוני עצמו. באילוץ שלנו יהיה B שווה. שלום, מה מונח? ברוכה. שלום, אהלן, אהלן. תגידו לאחרונה, לפחות.
כשאני עושה גילו, אז היה לי כאילו שלי בן זוג שתהיה אחרת את זה, וכאילו החליט לא לעשות שום דבר. שכולי. איך אני אספרד כחלק מתקדם? אמרה, היי. מה תגובה? זה השקעה... גם הוא יש סיבור עוד מעט להגיע. זה ספר על הכתב. זה כרחים שיש מחלטים בקיצור שלה, תחת לאילוצים האלה. אתם כבר הולכים לקרוא לזה צ'יאן, שוב תשאול, יש להם תחת לאילוצים. אוקיי, עוד פעם. תופסים קיצור לפונקציה הזאת, קח את היוצאים האלה, נותנים לו פונקציה שקראת לגלנצ'יאן, ו... אנרגיה אנחנו מחפשים עכשיו את הגליל הזה, שיהיה לי נפח, תחת האילוץ של מינימום שטח ביוק. מה זה הוא היה? GI. בזה לקחנו את מיכל. קצת, של אילוצים. זה כאילו מערכת משוואות קוק של. כאילו, זה? אנחנו צריכים לחפש את המינימום שלה, וזה האילוץ שלי. זה שווה לאפס. אוקיי. זה לא שווה לאפס, אבל אם גם זה נהיה לאפס. רגע, אז מה זה הגרנצ'יה? הגרנצ'יה זה יהיה שווה לשני by r בריבוע ועוד שני by r h, נכון? זה שאנחנו מנסים למצוא את המינימום שלו, זה השטח של שני פירות וההיקף של הגליל. אוקיי, תחת האילוץ. רגע, מה עם הלמדות האלה? למדה, מה איתם? מה זה? זה לגרנצ'ה שלנו, ונחזור את זה לקריאה, זה שווה 4 by r ועוד 2 by h פחות 2 למדה by r h. זה אנחנו משווים ל-0. רוצה להבין מה זה אומר. הגזירה, לפי h. שני, ביי, פעם פחות, למדה, ביי, ארבע, ארבוע. בגזירה לפי למדה, אנחנו עושים לפי למדה, אנחנו מקבלים? את האילוץ בחזרה. כן, זהו. אנחנו מקבלים אפס. אילוץ הוא אפס. ויש לך פונקציה, כן. לא, לא, איך זה עוזר לקבור את השאלה? זאת אומרת, איך עוזר לקבור את השאלה? מה זה נותן לי? אז זה פתרון לשאלה? ככה אתה מוצא את ה... זה נותן לך נקודות קיצון. תחת אילוצים. אתה מכניס את האילוצים שלך לפונקציה אחת גדולה, אוקיי? אתה מכניס את הדבר הזה, אתה מכבס לו את ה... מכבס אותו על קווים מסוימים, מכבס את הנקודות מסוימים, כדי שווה. לא קטן, אלא שווה. אוקיי. ואז אתה מכניס גם כן את זה ואת זה, תוך פונקציה אחת. אז הפתרון שלה, שווה לאפס, יאפס את זה ויאפס את זה. נכון? כן, אבל אני... ואז הוא יודע את שלובי של שניהם. נכון, אבל איך הצורה הזאת יותר טובה? ממה שהיה לנו קודם, כאילו, יש לך את הדבר הזה שיהיה שווה לאפס, נכון? אתה רוצה שזה יהיה שווה לאפס. אבל גם אפשר לא יהיה שווה לאפס. הנגזרות שלו יהיו שוות לאפס. אתה רוצה שהן יהיו שוות לאפס, ואז זה ייתן לנו כאילו מערכת משוואות לינארית או משהו? מערכת משוואות שאפשר לכתוב אותה. ומשתנים. אוקיי, נוספנו משתנה, עזר, נקרא את זה, ושילבנו את המשוואות ביחד, בשביל לקבל פתרון משולב שלנו. זה עובד.
המסורת הזה פוס שלם. גם הקבוצה אבל של המשתנים שלנו היא קבוצה סגורה, לא צריך גם לבדוק על הסף שלה? ליטל זה יכול... לא, כי זה שווה. תלכה, תלכה, על הסף. הוא לא קטן. לא, כן, לא, אבל לא צריך לבדוק אם שם הוא מתקבל איך לקיצון. על הסף. בודק על הסף. אוקיי. זה שווה, אתה לא בודק למה זאת קטן שווה מי, אתה לא בודק בתוך השטח. בודק על הקטנטורות שלו. אוקיי, אוקיי. הוא רוצה שווה. יש גם לגרנצ'יאן בצורה של דברון זה קטן שווה. מה המטרה הסופית? למצוא שהנפח הכי קטן של הדבר הזה שנותן את הכיף הכי גדול. נפח הכי קטן להיקף הכי גדול. לחישוב שטח פנים A אנו צריכים שאתם משתנים. לא, יש לנו בחית גלילית עם נפח V ואנחנו רוצים למצוא את שטח הפנים המינימלי האפשרות לבחית הזאת. כן, מסוג הדברים. יש לך בי מסוים, או יש לך נפח מסוים, אתה רוצה למצוא כמה, מה... שטח הפנים המינימלי. כן. כי אם אתה מייצר עכשיו מיליון בחיות כאלה, אתה רוצה מאוד לדעת מה מינימום חומר שאתה תשתמש. בסדר? כן. סתם דוגמה מה... תראה. אוקיי. אז, יש לנו H שווה. שורש, שלוש, ארבע, בי. ביי. ו... שווה. גול השלישי של... הנפח, אם נציב את אלה, נקבל את שטח הפנים המינימלי. איך אני יודע פתרת? פה כתוב לי שבטרוש. אלעד פקר. אלעד פקר. לא, אולי ככה הוא למד לאינטרנט. אולי ככה הוא למד לא מבחר. של? 23. קוליר. אמילי קצת. אמילי. את יודעת שזה היה אצלנו במתכונת בכיתה ט'. רק פשוט היינו צריכים להסתכל על המשולש ישר זווית שמתלכד עם הקוטר. יש לי משום התחושה שלא פתחת את זה בכיתה ט'. נכון. טוב, כיתה ט', תעשה את השנה מחדש. יאללה, שאלה טובה. אני נפח. בווליום. זה אשכלה זה. כן, אבל... מה? איפה הוא מופיע בדברים אחרים? בפונקציה עצמה, באילוץ. רק באילוץ? כן. אוקיי. ואנחנו לא GRF, מולי המצורה שווה 0, כן? רגע, אז מה אנחנו מצאנו מקסימום של שטח פנים? V הוא נפח שבוע, אוקיי? עבור נפח מסוים, V. אנחנו מצאנו מקסימום של שטח פנים של גליל, משהו. המינימום לנפח מסוים, כן. קיבלנו את המינימום. קיצור. עכשיו צריך לבדוק את האוסיאן? לא. לא צריך לבדוק את סוג קיצור? צריך. בשלב הבא זה לא חסיין, כן. אז אם יש לך אילוצי גדול מ' וקטן, אתה בודק חסיין מאולץ. אוקיי? אבל לא יודע, נגיע לסניאנים. לא נורא שנגיע לסניאנים, נגיע לסניאנים. אין לנו מה לסניאנים כבר? בעבר לא, עד היום לא. לא, תבינו, רק ניצח נגיד לחלוטין כאילו. כן. עשינו כבר אינטגרלים איתך? לא. אוקיי. לא נגיע לזה, לא יודע, ראיתי שבהרצאה הגיעו לזה? כן. לא... בהרצאה הגיעו לזה. למה? מתי, שבוע? ברביעי. כן, כי יש להם יותר ימים מאיתנו. הם מתרגלים, אנחנו לא יודעים אם אנחנו נספיק להגיע לזה. ויש לכם פעם ריכוז כבר? יש לכם את המסורת הטלפון שלי, אם אתם מוצאים משהו ספציפי, שאלות? לא, אמור לעלות רגע. אני חושב שפת שיעי, אמור להיות תרגות שיעי. מה? זה היה איזה חומר מבחנים, כאילו אינטגרלים והכל. נראה לי שכן, צריכים ללמוד את זה. אינטגרל? יש לך מחוברת של אלעד. זה כאילו... יש לנו גם מחוברת של אלעד, המון תרגולים. המון תרגולים. גם עושים שם אינטגרלים של... אם אני הייתי חושב, למשל, אחרי תואר שלו, אני חושב... לא, אני עושה את זה, אני לא מצליח. תודה רבה.
אבל אז ידע גם כאן אני אלמה, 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 אמרתם שלפעמים 80% מהשיעור הבית. עכשיו, מה, יעלו כאילו עשר, כאילו עשר, נגיד, עשר, נגיד, עשר, נגיד, עשר, עשר, נגיד, עשר, נגיד, אבל אם פיצ'ה, אם נגיד שמונה או שבע? שבע, שמונה. תגישו הכל וזהו. לא, אני שואל, אני שואל, כי בדרך 80% מתשע זה שבע נקודה ניתן. יש לך כבר. תגיד שמונה? תגיד שמונה. יש לך, מי יש לשם? אפילו, תגיד להם מבחן. תגיד להם, זה חזר טובה למבחן. נכון, אז אני רוצה לראות גם לקראת המבחן. אוקיי, אז כפי שהדוגמה מדגימה אפשר לפתור בעיות מאוד יציאותיות בעזרת כופלי הלגרנץ'. כן, תשים לב שהנגזרת החלקיות של הלגרנצ'יאן לפי משתנים החדשים למדעיין הם פשוט האילוצים. אוקיי, אבל הגרנצ'יאן עוזר לנו להתמודד עם אילוצים מורכבים יחסית, כאשר האילוצים הם פשוטים, ניתן לפתור את הבעיה ללא שימוש בגרנצ'יאן. רוצים תרגול על זה? בואו נראה. יש לנו, נראה את זה, איך אפשר להתמודד בלי. אז f x y שווה x פלוס y סביבת הנקודה t x y כאשר x y גדול שווה מ-4, x ועוד שני y קטן שווה 9, x גדול מ-0, y גדול שווה ל-0. אוקיי? רוצה לראות את זה? x פלוס y זה מישור? או הזאתי? כלשהו, נכון? חלק מ-0 עולה? זה מישור. והוא אומר לנו, כאילו, הוא צריך את זה ש-X גדול מ-0, Y גדול מ-0, אז קובעים לנו את הצירים של זה, כאילו, X, כאילו, Y. אנחנו רוצים למצוא נקודות חיצון תחת האילוצים האלה. חלק הזה, חלק הזה. אנחנו רוצים נקודות חיצון תחת האילוצים האלה? כן. זה לא אילוצים, זה תחום, תחום. וזה תחום לחפש אותם. אבל תחום זה אילוצים. כן. זה נותן לי גדול מ... x גדול מ y, נכון? וכאן יש לי x ועוד שני y קטן, זה יוצא y קטן שווה מ-9, 4.5 ועוד פחות חצי x, נכון? רומי, זה אילו? כן, זה y, אבל אתה חורץ איזשהו דף כזה תחתיו, מעל זה, מעל זה, x, y, גדול שווה מ-4, אז y, גדול שווה מ-4 חלקי x גם. רגע, למה זה, למה אילוץ y קטן שווה 4 קטן שווה מ... מה? תעביר. אפשר אולי כאילו את החלק הזה עדיף כבר לסרטט אותו כאילו מערכת צירים דו-ממדית, כי זה פשוט לא רלוונטי ל... נכון, נראה לי לחסוך איתך. אוקיי, תודה. כן. x, y, זאת אומרת בחלק הזה שלה, x גדול, y גדול, ויש לי, למה זה? זה זה. תביא את ה-x אגב, חלק בשתיים, אם אתה משמע, y קטן מ. כן, אבל אולי אני לא רואה טוב, כאילו, מה? כתוב פה. ארבע וחצי, שזה תשעים ושתיים. לא, רגע, זה נקודת חול חצי. חשבתי שזה קטן שווה. קטן שווה. לא, חשבתי שארבע וחצי זה ארבע קטן שווה. לא, ארבע וחצי. אוקיי, רק כאן הכיסא, ימים פתורה. אני חושב שצריכים להגדיל לי את המשחק. זה קטן? אוקיי, אז. כן, כן, זה מסורה. אוקיי, חכבתי. אוקיי, בסדר? אוקיי. אז מה המקווה הזאת? זה מתחיל בארבע וחצי, נכון? זה יורד כזה, זה מחבר את החלק הזה שלו, ו-y גדול מ-4 חלקי... 4 חלקי x, זה אמור להיות בצורה הזאת, נכון? עשינו משהו כזה. זה מתחיל לשפטור, זה פה. עכשיו זה מישור, נכון? מישור עולה. אז קיצון יהיה באמצע? כן. עוד פעם, זה מישור עולה.
אז הקיצון יהיו מקווים, בגבולות, לא באמצע, נכון? בכל נקודה כאן, או שהוא עולה, או שהוא יורד, אז שאתה רוגש את הקו הזה. אז אנחנו צריכים לבדוק ארבע נקודות חיתור. בשני קווים. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. מותר להסביר את זה ככה, עם סרטות? כן, כן. אבל עדיף שלא. נותן לך הבנה, אם יש לך את ההבנה, אז יש לך מה תיקח לך. אז איך אני מסביר במקדור, תראה שאין לך נקודות קריטיות. פשוט לא תגזור. תראו, חוץ מהפצע. מה הגרדיאנט של F? מה הגרדיאנט שלה? וואי, לא, אבל איך אני מסביר איפה? אחד אחד. אתה משווה את זה ל-0, 0, נכון? מתי זה מתקיים? אף פעם. זאת אומרת, באמצע אין לך משהו. כן, אבל איך אני טוען ששם, כאילו באמצע יש את הנקודת המקסימום? לא, זה לא שאין. לא משאין. איך אתה טוען את זה פשוט מאוד? עוד פעם, הגרדיאנט של F. רגע, מה אנחנו עושים שוב? אנחנו עושים נקודות קריטיות, נכון? כן. אוקיי. או נקודות קיצון. נכון, אז מה אתה טוען? אתה טוען? דלתא F, נכון? כן. זה שווה 1-1, גרדיאנט של F. כן. זאת אומרת F טאג לפי X, F טאג לפי Y. כן. זאת אומרת זה לפי X כל הזמן עולה, מונוטוני עולה. לפי Y מונוטוני עולה. אז יש לו קיצון? אה, כן. זה קודם כל שכל הזמן עולה בכיוון. כש-X ו-Y מקסימום ו-XY מקסימום, אז זה... מתי, כאילו, מתי שזה שווה 0, 0? מתי יש קיצון? מתי מתחיל סדרה בין? אני אומר יש מקסימום כש-X ו-Y מקסימליים ומינימום כש-X ו-Y. בצוות. כן. עכשיו שאני תוחם את זה. נכון. הפונקציה עולה, אבל אני תוחם אותה כאן, וכאן. אז אני צריך ללכת עכשיו לבדוק בהתאמה שלי, איך שאני תוחם אותה, בסדר? אני מבקש נקודות חשובות על השפה. תלכה על השפה. אוקיי, בוא נחפש ב-X שווה 0, Y שווה 0, זה בשפה, נכון? נכון. קצה כאן. לא, אבל זה לא בקבוצה. למה לא? כי X כפול Y צריך להיות גדול שווה 4. X וזה זה, אז יוצא לי שהפונקציה שלי 0 ועוד 0 שווה ל-0, נכון? אוקיי, יש סוללה, יש הקלטה ואנשים בבית לראו אחר כך. אוקיי, מי הוא? הוא יהיה לנו בשעות אלה. אוקיי, אז, אבל הדבר הזה לא יושב עם האר, נכון? אבל הנקודה הזאת פסולה. אוקיי, אם x ועוד 2y שווה 9, למה הפכנו את זה לשווה? לא, רק בסדר. אז יש לנו x ועוד y לא, לא נכון בזה. כן, זהו. אוקיי, מה אומרת החישובים? פי 3 או מ-2? מ-2. איך מ-2? מ-2 חישובים? כן. זה שורה שנייה שלישית מסקנה. תודה. תודה. אני אהיה תורגנטים מאוד טועה, אין מה לעשות. משהו טועה. אני יודע מה. מ-2. זה ברור שהוא עוזר, זה לא משנה. אוקיי. או. אבל תן לו פלוס וי, פלוס וי. כלומר, נחפש נקודת קיצון שלה. אנחנו מחפשים את הנקודת קיצון של הדבר הזה, כן? אוקיי. מתי יש נקודת קיצון שם? בקצוות. מה הגיוני? שמה הגיוני? כן, נסתכל על הקו הזה, אוקיי? כן. אבל רואה שבקצוות אנחנו נקבל את הקיצון. כן. או זה, או מינימום הוא מקסימום. אזי, כאשר x ועוד 2y שווה ל-9, וגם ש-x כפול y שווה ל-4, נפתור שתי המשוואות האלה ונקבל ש-y שווה ל-4 ו-y שווה ל-חצי
ולכן הנקודות הן 1, 4, נכון? כן. זה חצי או 8 חצי. אוקיי. אנחנו נחפש עכשיו את הנקודות החשודות על x, y שווה 4 ו-y שווה 4 חלקי x בקצרה. אם נגזור את זה, נשווה ל-0, נקווה ש-1 פחות 4 חלקי x בריבוע שווה ל-0, ולכן x שווה פלוס מינוס 2. ולכן הנקודה החשודה הראשונה היא 2-2. אוקיי, אז קיבלנו 3 נקודות חשודות, בואו נבדוק את הערכים שלהם. F 2-2 שווה 4, F 8.5 יהיה שווה ל-8.5, F של 1-4 שווה ל-5. דרך קיצון, דרך קיצון, נכון? לכן זאת מינימום, זאת מקסימום. אוקיי, שאלות עד כאן? זה של y שווה 4 חלקי x. כן. לקחת נגזרת שלה כאילו בשביל... לא. אז מה זה לקחת נגזרת? x y שווה 4. כן, y שווה 4 חלקי x. כן. לקחת נגזרת. כן, אז לקחת נגזרת. כן, בשביל למצוא מתי זה מתקבל מקסימום על הקו. לקחת בצד אחד של y ובמצד אחד של x. כן. אבל לא צריך לבטל על השאלה מתי זה מתקבל מקסימום שלו. אבל גם עכשיו זה היה יותר קל בהרבה. היית שם, גוזר, מקבל. למה? כי כאן אתה רוצה לחשוב על כל הקצוות, כל הדברים. מה? למה זה עובד? זה לא התחום של ההרצאה. זה לא רואים פי שלוש. זה עובד, פשוט מאוד, זה עובד. לא שואלים למה. זה לא שואלים בדוקטורט, לא עכשיו. אוקיי? עכשיו אתה לוקח מתכונות, עובד איתך. לא, לא. ואז בכלל היית מהנדס? יש. אני שואל למה עמוד הזה עובד? לא צריך, אני יודע שעמוד הזה עובד. תודה רבה. בקורס הזה אני אעשה את זה הרבה כבר. למה? אין לי כוח, לא באתי לעצור את זה. אוקיי. אוקיי, תרגיל. לא, זה הגיוני, כן. משחקים משחק, אם מדבר ראשון עושים. אוקיי. אבל מי מנצח? זה 45? כן. סליחה, זה 4 קטן שלו. די, די. אוקיי. מצאו את המרחק המינימלי בין הפונקציה ל-0, 0. מה בטוח? המרחק המינימלי בין... אוקיי, המינימום של הערך המוחלט שלה. המרחק המינימלי של זאתי לא המינימום. אוקיי, נכון. זה אז מה זה המרחק? המרחק זה הערך המוחלט שלה. המרחק זה לא המרחק, לא... פונקציה המרחק שורש x בריבוע.
תואר יש איקס בריבוע ועוד כנראה כן, להתאים לפולארים ותימוס פה אוקיי שלא אומרת לי אוקיי תקח את הפונקציה הזאת תצח את האיוץ הזה כן ממון, בוא נעשה את זה בפולארי לא לך מפה אתה צריך את... בוא נעשה לך חלק שלו הוא כותב את זה אל תכתוב את זה אני אדבר פה עשה את זה בפולארי הוא עדוש וקצת יצא לי לעבוד נו רוצה לדברים? תעשו את החרות, אני לא יודע. יאללה. אז אני יכול להוריד את זה רובי, נכון? טוב. כן, כן. כי שורס זה מונוקומיה. הוא נותן לו אלה, כן? הוא שומר על הפדר. זה אין הבעיה. והוא רם. אוקיי, אז בוא נחתור את הרגשייה שלי. יאללה, אתה בטוח שאתה צריך לכתוב פונקציה במקום שיהיה לך? הוא כבר סיים, עכשיו הוא... הוא כתב את השם אליהם, זה כבר בעיה נמצא. הוא רגיל לחץ. כאילו קבלה בשביל במשוואה הראשונה מתקבל ש-X שווה מינוס 8 למדה Y חלקי 2 ועוד 14 היא למדה נציב במשוואה השנייה ונקבל ש-2Y ועוד 2 למדה Y שוב מינוס 6 4 למדה 2 Y 2 ועוד 14 נתקדם ירנן אתה מרבה תמיד מרבה תסתכל עכשיו ימינה של ירנן נכפל ב למה זה נכפל הוא קרא את זה בשביל כל 28 Y ועוד 4 למדה Y ועוד 28 למדה בריבוע Y ועוד 34 למדה בריבוע Y צריך לפתור את חיסבו, אבל זה תנאי יותר קל סף Y קצת פוקוס פוקוס על גברי, אני אקבל את זה יש לנו פוקוס פוקוס כאן, כן? אפס שווה יש לך שם עוד אני רוצה לכתוב מה, מה הייתי תמיד אסביר מעבר לפי פוקוס פוקוס על גברי וואו למדה שווה 1 נקבל ש-X שווה מינוס Y חלקי 2 נציב את המשוואה הזאת ב-0 שווה 7 כפול Y בריבוע חלקי 4 מינוס 8
y חלקי 2 y ועוד y בריבוע מינוס 4 5 חלקי 6 מינוס 5 y בריבוע חלקי 4 שווה 45 יש כאן ספירה אז לא זה נמדות אם כן 36 למדה ועוד 4 שווה ל-0 משמעות של למדה שווה שיעית מכאן יוצא ש-x שווה ל-2y נציב זאת במשוואת האילוץ נקבל ש-7 ועוד 4 y בריבוע ועוד 16 y בריבוע ועוד y בריבוע פחות 45 שווה ל-0 y בריבוע שווה 1 אוקיי? ואז נקבל ש y שווה פלוס מינוס 1 אני מקבל את הנקודות בגלל שאין לי מקום, בגלל ירדן 2, 1 והוא כאמור לקח מינוס 2, מינוס 1 אוקיי? אם נציב אותם בפונקציה f2, 1 זה שווה ל... זה המון מאוד יותר להשאיר, זה מספיק לא, גם השחק המינימלי הוא שווה שווה אוקיי ירדן, די, די אם אתם רוצים אני חושב שירדן מטעם בכלל נקבעתי לא באמת, יש לי טלפון בבית, שנייה ירדן, לא, עכשיו גם יש פה, אנחנו משעמם לנו, אל תחשוב כאילו איפה השכן ניתן לך לעבוד ירדן לא לקחת מפי 12 או 14 מכמה שהוא כתב לו? מה שלא לא יוצא, אני מנסה שקט, שקט, שקט יש היום, הוא ככה במקום פנוי שם גם בעשיתם למה הוא כזה עכשיו כאילו סוויטינג על השני? כי הוא מרגיש שאתה לא עוד פלי קשה הוא תודה, כן נכון אני טוב לא פרישו, די, אתם מפריעים לי אתם לא שמעתם שעשו את אבל פה אתה מחפש שני משתנים שלא אוקיי, לא בכל המקרה אפשר להשתמש בלגרנג'יאן מתי לא? שהאילוצים הם קומבינציה לרדת של הפונקציה לא משתמשים בלגרנג'יאן, מה שאלה דו? אוקיי, אם דו הייתי כעוגה איזה עוגה? לבוזים אה באמת? וואו, יש שם הוא לא עודכן, אם משהו לא עודכן, אז אנחנו באזור הסף אתה יש לך מולדת מושגים אתה מפית נוהגים באותו היום ואנחנו גם צריכים להבטיח כאילו איזה סוגי עצמו זה כאילו מינימום עצמו זה בזאת הסיים אנחנו נתן להתחילה בקיצון ומנוצים ביום יום לא, זה גיל גילו מה? זה יכול להיות מוכר זה מרציאן, כפה זה מה? נפריץ את ה... כן, כן, סטרם לא, אני לא יודע איך יודעים שהקיצון שמתקבלים הם באמת קיצון מוחלט כלומר, בדקנו אם התנאי ההכרחי מתקיים בגלל יתר הגרנדיאנט מתאבץ
אך כפי שראינו, בעזרת התנאי, הכרחי לא בהכרח מספיק. מה מבטיח לנו? אם כן, שאלו, שאלו אכן נקודות הקיצון המבוקשות. נזכר במשפט ושטראוס. פונקציה רציפה בקבוצה קומפקטית, מקבלת שם מינימום מקסימום מוחלט, כמובן. אם כן, אם האילוץ שלנו מגדיר קבוצה קומפקטית, נוכל לומר מבטחה שהנקודה שמצאה להן נקודות קיצון המוחלט. אוקיי? תראות עד כה? כאן משתמשים בתעלול פורמנר, פטיטי, מוברא, ועשת את הגבול. אוקיי, תרגיל. X, Y, Z שווה ל-מינוס X ועוד שני Y ועוד Z תחת האילוץ עד X, Y, Z, Z, Y, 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 Z, אוקיי, אז הקבוצה שלנו לא וואלך יום ביבר זה בסדר אוקיי, שייך גליל ומישור זה פשוט שני ישרים אני צודק? כן תמיד תודה אחרי זה ידוע בו כמו שזה אליפסה בעצם כבר על הצד זה לא אליפסה רב נימדי לא, כי יש לזה זווית זה מישור YZ בעצם נכון ואז זה יכול מאוד להיות אליפסה כן אולי אולי גודי נתן לגעת שאני למטה כן אתה יודע ורומי? כן רובקתי אתה יודע לגעת שאני שם מה? אז L PX שווה מינוס 1 ועוד T למדה 2 X שווה ל-0 אתה לא לוקח שהיא קומפקטית הוכחנו, כתבנו את זה, איזה קומפקטי אם סימן את זה ב-K, איזה קומפקטי מה? לא מפתן לא אוקיי כותב, אתה רוצה קומפקטי לא, למה אתה קומפקטי? זה לא השאלה אין לנו שאלה הייתה תוכל שאתה רוצה לזה קומפקטי אוקיי, אז אחר אבל אתה יכול להשתמש בעובדה שהיא קומפקטית וזה נגיד, לא יודע, זה נגיד אוסף של פונקציות דיפרנציאליות כן מה? מה זה פונקציה דיפרנציאבילית? שאפשר לייצג אותה כסכום של מגזרותיה, כן. אוקיי, תודה רבה. עכשיו, L, Y שווה 2 ועוד למדה 1 ועוד 2 למדה 2 Y זה 0 L tag לפי Z שווה 2 ועוד 2 למה 1 שווה ל-0 Y ועוד 2 Z פחות 1 שווה ל-0 ולבנה הרבה זה 2 שווה X פרגוע ועוד Y פרגוע ועוד פחות 2 שווה ל-0 כן? היית זה ממש טוב טוב אתה מסכים איתי שאת לא אמרת?
אוקיי. המשוואה השלישית. נקווה שלמדה 1 שווה למינוס 1. נציב זאת במשוואה השנייה, ועם המשוואה הראשונה נקווה ש-X שווה 1 חלקי למדה 2, ו-Y שווה 1 חלקי למדה 2. נציב זאת במשוואת האילוץ השני, נקבל ש-1 חלקי 2 למדה 2 בריבוע ועוד 1 חלקי 2 למדה 2 בריבוע מינוס 2 שווה 0. אם היא נבחר לי לא אוכל. כן, אני לא מסכים. מסכים? אני מאוד אסרטיבי כשאתה לא יודע מה אתה אומר. למה? ככה יסבירו לי כולה את האופה? לא, ככה יחסרו עליי איתה. ככה דיוק, כן טוב. לא, ממון בסדר, אבל זה נלך לדע לגבי איך שער העולם. בסדר. לא כל אחד מאמין. ירביצו לך יום אחד. אני מתנדב. לא עד היום, לא ירביצו לך, אתה חושב שמישהו ירביצו לך. חוויה טובה. אני לא מתקנת. עושה קטעה עם מישהו. לא עם להצל, זה לא אני. אקסטרה מוד שלכם. אמרתי אקסטרה מוד, זה נקודה חשודה. לא יפיינו. תאמת, ניסיתם פעם לחפש את התאר, לא הצלחתם. וואי, יש לי רעיון. ואתחיל לצאת כנגד הצומת הבחירה. בואי, והיום נסיף לי תואר צוען. גם אמרו לי שאני חייב. אמרנו את מיבור ולוצחקים שאני נתיק איזה שמועים לפני איזור שווה חצי וואי, אחד, שוב, שווה אפס. אז קיבלנו שתי נקודות שהן חשודות, אחד, מינוס אחד, ומינוס אחד, אחד, אפס. כאשר F, אחד, מינוס אחד, שווה מינוס אחד, ו-F, מינוס אחד, אפס, שווה לשלוש. לכן, דוד מינימום, דוד מקסימום. כן, תרחי תרעונים פה. כן, תרחי תרעונים. למה, אם אנחנו עושים מינימום, אם אנחנו מסתכלים על הסדים, אם אנחנו מסתכלים על R, אבל כמינוס R, ולא כפלוס R. שווה, שווה. כן, רציתי שאתה בתרגול של ירדן, שלא מתרגלת אותה, תתחיל משם. ואז אתה מתחיל שם איתו אשכרה בקינו. אני יכול לפרוק את זה ירדן? כן. גרת איתו? כאילו איתי אש. אמרתי אין לי כוח, תופל לגרנד זה מגיל. איזה אמרת אין לי כוח? אתה יודע גם שהמרצה שלנו במכניקה אנליטית, אמרת עשו הכל רק אל תגיעו לכופלי לגרנד שזה דוחה וחצי שעה מהרצאה לך. על כמה כאב כופלי לגרנד שעשו לו בחיים. רגע, איך אנחנו יודעים שלא קיבלנו משהו שלוקח? לא יודע. אנחנו מחפשים קיצון, אנחנו גם קיצון. אוקיי, אז פשוט נגיד, כאילו, באוקוס פוקוס קישלנו את העשיינים וראים איך קופלים ומתנים. אם יש לי שני נקודות. זה כמו לחשב את העשיין. משהו רציף. כן. בלי לחשב את העשיין. תהיה לך את הפרסקה. ויש לך שני נקודות ומשהו רציף. לא, אתה לוקח מסלול. נו. אני מסתכל על המסלולים. לא מסתכל על הנקודות, אנחנו מציב אותם בפונקציה, אתה רואה. מה, לא, אבל אתה יודע ש... יש לך אילות. אילות אומרת שיש לך מעגל. כן. בתוך המעגל הזה הפונקציה מקבלת. מקסימום מיני, שני נקודות קיצון. כן. שמה הן יכולות להיות. אם זה עוקף כזה, אז יש עוד מינימום בקצה כאן. או שיש עוד מקסימום בקצה כאן. כאילו, אני שואל אם התשובה שאתה, כאילו, הנקודות הקריטיות שאתה תמצא מהמערכת משוואות האלה, כאילו, אף פעם... או שאני אקבל נקודות מהיצור, שאני אקבל נקודות על הקו. לא, אבל אתה מוצא מהמערכת משוואות נקודות, אז השאלה שלי אם הן לא יכולות להיות כל כך מפייקיות. יכול להיות, כי זה שלוש נקודות, כן.
זה איזוגי. אז אתה אומר שבהכרח יש מינימום ומקסימום? כן. אוקיי. לא אומר שבהכרח, בעצם כי אתה חופק את עצמך במובן מסוים, אתה אומר לך, אבל... זה כאילו משהו שלא מגיע לאמצעות. אם זה הוכח, אז יש נקודה שהיא יותר מינימלית, אז הייתי מוצא אותה. נכון? היא הייתה הנקודה המכובסת, עם ה... שאני רוצה אותה. גם את זוכר נעשות את המשנה הזאת, איתכם? מה קרה עכשיו זה שצריך לשאול? כן, זה מה שאנחנו נותנים, בשאלה וחצי, זה דיכאון טוב. אם זה היה יותר, אני אומרת, יותר מוקדם מזה, אבל בסדר. יש. בסדר גמור. אז מה יפה אליה הכי טוב, הכי ראשון? כי נראה נובע את זה. ממו, לאלה ששנה מתחתנו. אני מתגעגעת עם ממו, זה מבזים כאילו... כן, יש לך חוב על השניים. בדיוק. וואו, גם שלי. מרון, כל אלה שהגיעו מהאלה, שנה מתחתנו, שהגיעו כל פעם והפריעו, לא יפריעו לך יותר מהקביעה הזאת. הבעיה שהם גם היום עלולים לבוא. לא, זה בשני. מרון, מה זה לשלוח לאיטליה? אני הולך לעשות בלוטו, עוד שבועיים. אבל מה אתה מחפש באיטליה? איך אתה כזה בטוח? איך אתה כזה בטוח? בסוף זה מרגיע. כן, עכשיו. אתה אומר מספיק פעמים, אתה תזכה בטוח. מה יש לנו? אתה לא ספורי. כן, שאלה אם זה בתחום החיים. הסתברות מסוימת, אני הולך לצפות. ההסתברות שאני כנראה יותר נמוכה, אני לא יכולתי כבר לא בכלום. זה לא משנה. הסתברות שאתה שואל, יש מטח מסוים. מאון, בקיצור, אתה רוצה לברוח מאלה שכל פעם מסוימים בשביל אוהב להגיד אותם הסתברות? כן, אני אתרגל מזום משם. ברקע של הקרמים עם כוס פיה, עם ככה בזור תסבירה, כוס בירה ממה, לסוף יום מותר לנו לדבר על זה ראש פרס, מזל טוב כן, מזל תודה גם לידו היה אתמול כן, אני אתמול הייתי זה ארוגה איפה הנאות? לא לא כאילו, לא עשיתם בקבוצה משהו אקור לך חגירה בבית כן אתה יכול לראות בדומה לתוקים קודם, מחפש פרדה נקודה חשודה בתוך התחום אני משווה את ה... בתוך התחום אבל יש לי רק רק קטן שווה, נכון? לא מדבר, עכשיו אני לא מדבר על שפה, זה לא שווה אז... הדבר הזה הוא רצולה x, y, z נכון? מה זה x, y, z? אלה הם מקדמים של, לא משנה שהם מתחת, זה מתקדם קבור, כן? אז זה משטח, נכון? אז באמצע לא אמור להתקדם, זה גרנגל שלי של F שווה מהו? שורש 2, שורש 2, שורש 3, תודה? זה תמיד עולה עם מיצוי ואולי זה אני עובר ל-0? פעם אם כן, נשאר לאמס, וכמו כמובן עם יתרון, על שפת התחום לחפש נקודות חשודות בעזרת כלי לגראז' מה עושים עכשיו? כלי לגראז'
מה אמרת שצריך למצוא פה? קודם כל בדקנו שבאמצע התחום, כי זה קטן שווה ולא שווה. לא מדברים על שווה, לא מדברים על השפה בלבד. מדברים על קטן שווה, גם השפה וגם בתוך התחום. ואני מסתכל עכשיו בתוך התחום. בגלל שזה מישור. אוקיי. אז אין לנו נקודת קיצון, באופן כללי. נכון? זה מישור לנקודת קיצון. נכון. אלא יש לך חובה בין סוף שיגיד לך מה כל השם. נכון. ולכן, אני יודע שהנקודות מתקבלות רק על השפה. אני יכול להתעלם מהדבר הזה, אבל אני מסתכל על השווה. אז אם אני מסתכל על השווה, אתה יכול לעשות מריון צ'אן. לא לגמרי. תסביר למה? כי זה גם סוג של... למה שזה יהיה דווקא בשווה? למה שזה לא יהיה בשווה לחצי? שיהיה לך את המקסימום? שווה לאיפה? לחצי, של הדבר הזה שווה לחצי. איך זה יכול להיות שווה לחצי? אינטואיטיבית אני מסכים איתך, אבל לא אינטואיטיבית. נו, באופן פורמלי אני... באופן פורמלי בדקנו. איך אתה בודק שיבור באופן פורמלי? איך אתה... x, y, מה אתה עיגול הזה, כן? אם אני אתה תחשוב על השפה... אוקיי, אז... בפונקציה בתחומו... כי אני גם מסתכל, אני מסתכל שזה משטח בצורה פשוטה של פונקציה משטח משטח זה דבר כזה על ההגבלה או כאן, או כאן ואז הכל בגלל אמילי נעשה לגרנצ'יין שווה ל-0 ואז אל תג x שווה שורש 2 ועוד 2 למדה x שווה ל-0 אל תג לפי y שווה שורש 2 ועוד 2 למדה y שווה ל-0 אל תג z שורש 3 ועוד 2 למדה z שווה ל-0 והאילוץ נגזרת לפי למדה x בריבוע, ועוד y בריבוע, ועוד x בריבוע. באתי ללמוד עם 3. ברוך הבא. רגע, אתה יכול כאילו לראות את מה שסתיר יושבת, אמורה להיות מחברת שיטה, אתה יכול להבהיר. אבל שים שם את זה אחרת, לא. אתה צריך להתקן את זה במשהו אחר. אתה מבין מה חולה דירוקה? אוקיי. זה הורס את הפואנטה. יא, קלי. היא לא שם עדיין. שתיים שורש למדה שווה לשורש שלוש שתיים למדה ומינוס נציב זאת במשוואת האילוץ ונקבל נעמי מת היא לא אהבה אותנו כאילו אני לא מדבר עלינו היא לא אהבה את הקבוצה היא לא אהבה את הסטודנטים כמה תרגילים קיבלתם בזה? איפה? אצל נורא? עשינו השנה להגיע לזה לא צריך לא, אבל
היא מרצה ממש טובה, נורא. היא משתדלת מאוד, כן. כן, כי הוא ריצה לנו שלוש הרצאות, וזה היה לו מתפקדת שהיא עברה. הכיתה הייתה רועשת. יבגני, אבל אני כאילו באתי. וואי, להגיד, אני אבגני, אבל אני כאילו לא חברת סקר. אבל האמת היא, יבגני, אתה נמצא לי, ואחד הוא נחמד, ואז אתה פשוט לא מבין אותו. זה לא. דופה, אין כדאי נמצא. אוקיי. אני מגיע את המשלה. זה... שזה בעיה. משהו? תסביר אותי. למה, אם אתה מחכה, אני אין לי שאלה. אוקיי, בזה סיימנו את האילוצים, אה? שאלות עד כה? טוב, אז בואו נביא עם החוברת את החלק של האינטגרל כפול, מה שהיה קצת אינטגרל כפול? מי הוא? מי הוא? קושי? מי הוא קושי? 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 אתה יודע מה הבעיה עם קושי? וואי, בורים סאב. אין המקום לבחור, זה המגדלים בזורדן, איזה טובים. וואי, יש לו בעיה, אבל אני חיברה נורא. יש לו מיליון. מה קושי אמר? אסף? נראה לי אני... אספר מטל יאבן. לא, ספר גם אהב את מי שהגיע לך. מויץ, ספר את חולי עליך. גם אני אבא של מויץ. מה? יאבן. מה זה תקרא על קושי? התאגל שחור. מה זה אומר? עכשיו נגלה. מה? עכשיו נגלה. לא, לא קשור, אבל כאילו. בגלל קושי זה דבר? כן. אוי, אני מכיר את מופע קושי בגנטיה חוזר. זה דבר שאתה לצורך עם בגנטיה. לא לצורך עם בגנטיה. מספיק, מספיק עם בגנטיה. אה, רגע, זה זה שאתה יכול לעשות... נו, להפוך. שני אינטגרלים לאינטגרל אחד לדוגמה? גם שמונה אינטגרלים לאינטגרל אחד. וואו. שמונה. בהצלחה בקורסי לשון ירדו. מה עם אינטגרל לפייט? סבבה. פונקציה הזאת. סתכל על הפונקציה הזאת, אם אנחנו רוצים לחשב את השטח מתחת לפונקציה. אוקיי? אוקיי? זה בשני יורדים רק. ניקח את הגובה של הפונקציה כאן. אוקיי? אז זה f של x ועוד x, זה כפול b. אינטגרל x. כן, של x נקודה 0. אוקיי. נו, סכומי מימן, נו. נחלק את הקטע הזה לאינסוף. או x. שכל אחד הרבה יותר עוד x קטן, אוקיי? אם ניקח סתימה של עליי f בנקודה i כפול x בנקודה i, מה נקבל? איפה i כפול xi? נקבל מלבן, שטח של מלבן. נעשה סכום של השטחים של המלבן, נעשה אלים שהחלוקה מתעדלת, אוקיי? שהנורמה של השואלת. אז דבר הזה ישאף לאינטגרל על מ-x0 ל-xn, אוקיי? כן. עכשיו, מתי זה מוגדר? כשזה בא לצורך. לא. אינטגרל את העליונה, אינטגרל את התחתונה, מה זאת אומרת? לוקח את הנקודה הזאת.
רואה את המטבע הזה של מחלק, הוא עכשיו עושה אותו מוגזם, יש נקודה תחתונה, יש נקודה עליונה, אז אני אקבל את מוסכים שונים, נכון? עם המכבלה, יש שני גבוהים שונים, אם זה מקורב. אם אני מעדן, ואני מקורח נקודה אמצעית, אם אתה עידון. אם הערך העליון והערך התחתון שרופות לאותו ערך אמצעי, אז יש אינטגרל, זה אינטגרל קושי. הגדרה של קושי זה סכימה מביאה לאינטגרל. זה קושי. כן. זה לא אימן? עכשיו, משלבים את זה עם סטוכסטי, זה רימן קושי. משלבים את זה עם סטוכסטי. שהפונקציה של ההכרעה הוא סטוכסטית. מה זה סטוכסטית? סטוכסטית זה הגרלה. לא יודע מה הפונקציה שלך, מוגרלת. הערכים של המוגרלים. אוקיי? אז מקבלים את ההגדרה של התוחלת. יופי, הוא מתארי, זה פאקי, לא זה כל הכי. אני אגב, אבל הם מסתכלים שאין מושג. אני אגב, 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 למה שאתה עושה אינטגרל מפי אחד? אני ממש רוצה. אתה לא צריך. למה? אני אשאול מפי אחד של תנין. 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 וגם הבעיה, אני אומר שאתה מתקן. הבעיה שאני יותר נקודות מה שאתה עושה. אם אדם מתקן, כשאדם מתקן, אני יותר נקודות מה שצריך. זה לא חמש שנותן לו עשר. אתה יודע שאתה בזה דבר, ואתה תריגי מוכיח משפט תמיד נותן לקלוע למחרה של המתלגש לשינה ולא לוכיח שאתה יותר חכם ממנו השינה לא רואים את זה לא, אני אומר נשפט לכם את המסתברות, לא? שאתם יותר חכמים עם כל האנשים שמסביבה אבל תנסו לא לראות את זה הם יתנאו אתכם בגלל זה, אוקיי? יאבן, למטה? דברו לאנשים ברמה שלהם, זה מיוחד יאבן אני חוזר לכם לפנות את זה כל סמסטר תאמין, הם השנה הזו מתחתנו, הם טמבלים, הם עשו לנו. תהיו ככה, זה טוב. זה מה שהשוק לא דורש בסוף. אוקיי. אם V4 עושה קרובו כולו באינטגרל, אם מישהו רוצה לעשות V4. יאללה, ואין עושה. עכשיו? יאללה, ואין. היום אתה תעשה גם, בלי אינטגרל. בסוף? אם V4 אנחנו צריכים מספר חופים בסופו של יום. אתה מדבר על אינטגרל מסוימים, מאינטגרל נקודה? ויבדוק כמו בין כולה. כמו כן, תעשה כך באינטגרל כפולים ומשולשים, אם כי אין הבדל משמעותי בתיאוריה כאשר הממדים משתנים. לא נסביר כאן את התיאוריה שמאחורי האינטגרל, חלוקות, תחומים, דרובי וכן הלאה. אי לכך, נעבוד רק עם פונקציות ותקפות. למרות שאנו יודעים שהדרישות המתפיקות בביצוע האינטגרל חלשה יותר. הכל לא נכון, אני לא צריך לטיפול כי אני לא יכול לקחת את זה. כל פעם שלא מצפה לי לטפל בפני מסוים. לא, אנחנו רוצים שתהיה כמעט בכל הקריטס, לא רק לקבוצה. הכל רק לקבוצה. הכל רק לקבוצה. נזכיר כאן כמה תכונות של האינטגרל הרב-ממדי נראה אותן בגלל הכפול. אפשר בקלות להחליף אותן לכל מימד שהוא. תכונות האינטגרל התפוגיה. כאילו וחשוב זה... לא, אבל יש לא בגלל זה. אוקיי. יהיה הערכת. תלמד מה זה אינטגרל. תחומים עצומים וסגורים ב... ותהיינה F ו-G מהם? פונקציות מוסיפות בתחומים אלה כמו כן יהיה A ו-B תלכים לפה אז די בדיוק, אתה נכנס לך את זה על A, B, G, I'm in Japan, אני אתה לא יודע מה שאתה יודע, אני אתה לא
פונקציה רגילה לא מסובכת, חוזר לעצמי, קומבינציה לינארית, אינטגרציה, תחום, אני יכול לחלק את האינטגרל לשני תחומים, נכון? אוקיי. D10 בעצם זה S הוא ביחד שני משתנים? מה? אתה אומר די אקס ביחד לשני משתנים בעצם? איקס ביחד, איקס ביחד. אוקיי, ביקור. נקים די אקס די וואי? או די וואי די אקס. קונטרולוציה. אני אביא את זה כמו שאתה. מה אתה? אני לא קונטרולוציה. קונטרולוציה. אני אזכירו את זה מקבוצה עתידי, וזה דומה. השתמשנו בזה באלגו. לא צריך לנו בזה מצוין, אה? קונבולוציה. קונבולוציה? אני לא יודע איך זה מוגדר, אבל אני לא יודע כלום עוד בזה. לא קודם כל דוגמת של כזה רבות. מה שאתה אומר? קומבינציה? קומבינציה? קומבולוציה. זאת אומרת, זה קובעי. אני יודע שאם יש לך שתי פונקציות, אז הקונבולוציה... לא, אבל הקונבולוציה... הפוריה שלו יש ארבע, חמש! פוסטורי. סימן די אס, משמעתו אינטגרל לפי כל המשתנים הרבה גם דין למשל, גם אם שעור די אס שווה די אקס. אה, אני שיגן למשולש, לא? או די אס שווה די או די. תטא. מה מודה, יש שיגן למשולש, נכון? שימו בחשמל מלא. למה? לנאחר סימן לי, היה לנו מה פיקו לראות לדעת. זה מה שרציתי בסיכון. זה אתה מבר, לא? אתה רוצה לנו לשמח את הסיכון. מה, אתה רוצה לנו לשמח את הסיכון. זה נכון. אבל במשל. אני לא חושב שאני... כמו שתגיד לי. אי, אני כאילו, לתת את זה. אני לא חושב שאני... אוקיי, אז איך מחשבים אינטגרלות? איך התחום D? DX? יש לנו אינטגרל על f, dx, dy, מתייחסים
הקבוע החיצוני היא קבוע, עושים את הגרסה כאילו פונקציה של משתנה אחד. תחילים עם פנים. כמו נגזרת חלקית הבדיים. בול. בול ככה. זה מה שכתוב כאן בדף גם. הלכת מהן נגזרת חלקית. כשאתה רואה שאני אומרת כמו בשביל חלקית. מי הוא? מה אנחנו עושים עכשיו? בוא נקטור אינטגרל גוסיאן. אנחנו מדברים על פונקציות פשוטות, רציפות. אני לא בטוח, כן. אוקיי, לא פונקציות מסובכות. לא, אבל אם יש לך... dx, y, dx, dy, יש שווה לאינטגרל, כאן על... אני על a, אז על b, אז יהיה על b, על a, f, x, y, dy, dx. זה מותר? כן, רגע, אבל מה אם אנחנו רוצים? אני דברים אנחנו רוצים לקרוא ציביות פשוטות, לא משהו כזה. וואלה, איך לא גורם? מדיפרנציבילית אינטגרבית, אבל אינטגרבית לא בהכרח שהיא דיפרנציבילית. רגע, אבל מה אם הפונקציה לא אמור להשפיע? מה? אם יש לך כאילו, אתה עושה אינטגרל, אז נגיד אתה עושה אינטגרל לאפס, אתה מקבל פלוסיה כאילו? כן, אז הפלוס פי, ואז אתה עושה לו אינטגרל, כנראה גם. כן, אתה לא רואה אינטגרל על פי. לא רק רגיל לסבוע שלוש. זה כתוב כאן, מחוברת איזשהו. אוקיי. אוקיי, מה שאני אוהב, מה שאני אוהב. בוא נעשה תרגיל. אוקיי. אז, מה התחום שלנו? איקס רץ בין אפס לשתיים. כן. אז האינטגרל יכול להתחיל עוד שם. זה עוד שני שוטר. ווי רץ בין? אז, אנחנו מדברים את הדבר הזה, נכון? מה שלא נגיד? איך הוא נראה?
זה גרף של מצטברות. זה לא זה. אוקיי, אנחנו מחפשים את בה. אנחנו רוצים לעשות אינטגרציה מאיפה לאיפה? אנחנו רוצים לעשות מאפס עד שתיים. כמה לא עד עשר? כן? כשאנחנו עושים מאפס עד הגרף, נכון? כן. מה שזה אומר לי. כל מה אנחנו עושים מאפס עד הגרף? זה יהיה מ-0 עד שורש 2 של 0 עד y בריבוע. צריכים להפוך את זה, כן? צריכים לעשות את זה לריבוע. עכשיו הבאה, נבדוק. פייפליין, כי זה נכון? מי בריבוע עד הסוף, לא עד שם. אתה יודע? אולי. יש לי את הרועי של קיר. לא, אני לא יודע למה זה קורה. בסדר. אז ה-Y כאילו הוא ב... וכאן פתאום. Y הוא מולדת ב... מאפס. עד הנה, כאן. ה-Y כאילו... עד שורש 2. עד ה-Y כאילו... מאפס עד שורש 2, נכון יגע. ב-X. מאפס עד... בקצה y שווה שורש x, אז x שווה ל... אז בקצה מה נקבל? y נכון למה? אתה יודע, אתה רוצה את זה, נכון? אז וואי בריבוע. זה אני צריך. מה זה נעים לי? אני רוצה להגיד. כן? אז המגרש שלי יהיה... מ... אפס עד שורש 2 מ... וואי בריבוע 2 של הפונקציה xy dx, dy, עשינו החלפת משתנים. כן. אינטגרציה, בסדר? כן, זה אשכרה סביר מתחילה. עוד אחד ודאי? נראה לי שגורמן לא ממש חיפק בבדיקה. הוא בנק ב-20 לא, אתה יודע, שבע זה... בנק נבדוק ב-7. אוקיי, תרגיל. קצר. תחלימו את זה על האינטגרציה לפי 0, 2, 1, עם חזקת y, fx, y, dx. בשאלה, מה התחום שלי כאן? בחוץ יש לי את ה-x? בחוץ. אז x הוא בין ל... x הוא בין 1 ל-y ו-x זה y דבר בפנים יש את x, בחוץ יש לי את ה-y אז x הוא באיזה סכום? 1 עד עם חזקת y y, כן, ו-y? 0 עד 2 0 עד 2, כן?
כלומר, מה זה כלומר? X אומר 1 עד E בחזקת 2, נכון? וה-Y הוא? תמיד יש לנו קצה אחד שהוא קבוע, צד השני קבוע, או יכול להיות שני פונקציות, לא? יכול להיות שמה זה יש פונקציות. ולכן, 0, 2, 1, קבוע, F, X, Y, D, X, D, Y יש שם כאלה אינטגרציה כפולה אחד עד E בחזקת 2 לא אני X 2 F, Y, D, Y, D, X וזה סיימנו בסמסטר זה מה, איפה הדופים? מה, אפשר לעשות את הגיל בהסתדרות?